בשבילי, ואני מקווה שגם הוא בשבילכם הוא יהיה נהדר. כולם יושבים, כולם קיבלו לשתות משהו, משהו, לא הרבה, אבל משהו קיבלו. כמה טוב לראות קהל כזה. ואתם לא יודעים כמה זה נדיר בארץ שלנו לראות קהל כזה. אני ממש מרגיש כמו אס בפונדק. הרמקולים לא שומעים, אז אם הבחור הזה נחמד שם למעלה, הוא יפתח קצת יותר חזק ואז שישמעו, נכון? עכשיו, שומעים? עכשיו, שכחת לפתוח. אתה יכול לתת לי קצת יותר עוצמה, יהיה יותר טוב, אני אתרחק. וגם על זה תיתן לי יותר. טוב. אז בוא נחגוג ונזכר. כי אין כמו רגע זה, והעבר הוא נפלא, ואם אני ככה מסתכל, אני רואה כל כך הרבה, כל כך הרבה אנשים שאני זוכר מהפונדק. מי לא היה בפונדק? כולם היו בפונדק? אז אם אנחנו אומרים הפונדק, אני יכול להגיד לכם, כל הכבוד למשפחת גרוס שהקימו דבר כזה, ותודה רבה למשה שהעמיד את המקום לרשותי, תודה רבה. זה מועדון לילה, זה אני מבין, זה פנטסטי הדבר. זה יכול לעמוד בפריז או בלונדון. הייתי בכלל בלונדון.
עוד לא, לא חשוב, לא נורא, לא נורא, אתם עוד תיסעו, בסדר, אתם עוד צעירים. אנחנו נזכה קצת הערב, וכמה טוב אני אמרתי לזכה, אבל לא יש כל תרשו לי, הבאתי לכם כאן שתי גברות נהדרות, והיית הראשונה היא שיושבת לי קצת בחושך, אני לא, אתם רואים אותה? כן. היא נהדרת, והיא עולה חדשה, וקוראים לה נטשה בלומנטל. נטשה נורא מתרגשת, מכיוון שאנחנו מופיעים כבר כמה חודשים ביחד, אבל כזה קהל להיות לא ראתה. ממש, לא, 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 לא כל כך הרבה, וגם לא קהל כזה. היינו פה, מופיעים שם, בכל מיני מקומות, אבל דבר כזה, זה ממש מתרגש, וגם השנייה שם משקשקת כבר בגדרובה. והיא שואלת תמיד, היא לומדת עברית. שתיהם. כשאנחנו נוסעים להופעה, זה דבר פנטסטי. זאת שאתם אחר כך תראו, היא אמרה לי פעם, באמצע הנסיעה אמרה לי, פרידי, יש קצת סלנג כזה, פרידי, יש לי ריח באוזן. אמרתי, מרילה, מה זה יש? היא אמרה, יש לי ריח באוזן. אמרתי, אבל מה זאת אומרת? אין, אני לא מרגיש. היא אמרה, לא, מה התברר? היה לה רוח באוזן. אבל לא מספר לכם שזבד, זה באמת נכון. והיא פנאטית לעברית, והיא אוהבת עברית, והיא לומדת עברית, ואם אנחנו עושים, היא תמיד יושבת עם פתק, והיא רושמת. פרידי, מה אמרת? אה, כך וכך וכך וכך. ופעם אחת היא באה, ואני נשבע לכם שזה לא צסבר, היא אמרה לי, פרידי, נכון, ליווי, זה מה שאני עושה, זה ליווי, ללוות. אמרתי, כן, היא אמרה, ככה אני נערת הליווי שלך. נהדר, נהדר, נהדר. טוב, אז נתחיל, קשה להתחיל, אני אומר לכם שקשה להתחיל. לא מכיוון שקשה בפניכם, מכיוון ש... לכם אני יכול לספר את הכל, אבל על מה לדבר? על מה? עוד פעם על המהפך? אתם רואים את זה כל יום, יש לך בבית את הטלוויזיה, אתם יודעים, בארץ שלנו יש לנו הטלוויזיה הטובה ביותר בעולם. הטלוויזיה שלנו היא אשמה שבערך ב-12 בלילה מאות אלפים אנשים מתעוררים והולכים לישון. טוב, לא חושב, מי שלא הבין, לא הבין. אני מבקש לס... אפרים, כל כך הרבה, יופי, אפרים. עוד פעם אתה באת לשמוע את זה. אפרים שריר, ראש העיר שלנו לשעבר, מחיאות כפיים. יש לך עכשיו סיכוי, חביבי, עוד רגע. אתה כבר לא רוצה את זה, אה? באמת, נו, תעשה את זה כבר, באמת, נו. אתה רואה? נו, נו, אתה רואה? נו. בזמנך היה לנו כזאת משכינה ציבורית בכניסה של נהריה? שעון כזה מפגר היה לנו, תגיד לי, אה? לא, אתה רואה? גזל, גזל. אבל עוד מעט, עוד מעט. אבל אני אומר לכם, זה היה קשה, וכל הארץ היה בחום הזה, בקדחת הזאת של הבחירות. זה היה יום ולילה, יום ולילה, לא היה מנוחה. הגברת בלילה אמרה לי, מערך, מערך. לא חשוב. מי לא הבין? לא לבדוק עכשיו, לא עכשיו. בבית, יש מספיק זמן. טוב, אז יש לנו עכשיו אפילו, עכשיו יש לנו, ומי יודע? מי יודע מה שיהיה לנו? אנחנו לא יודעים, אם יש לנו, אנחנו רק יודעים שיש לנו שימלה, שמעון היפה, שמעון היפה הוא בצד, ויש לנו, יש לנו את עכשיו את זה. רבים, רבים, מי יודע מה שהוא יעשה? שמאל, ימין, כן יכניס את האדוקים, לא יכניס את האדוקים, מי יודע? אתם גם כן אוהבים אותם? אך נהדר, איזה נבחרת. פורש, אתם מכירים פורש? פורש, כן. פעם שאלו את פורש, תגיד לי, יש במפלגה שלך גם מישהו לא מושחת? הוא אמר, כן, אבל אלה עולים יותר. יש לנו, זאת נבחרת, יש לנו גם אדון דיארי, דרי. אני תמיד מתבלבל בשם הזה, אבל מתי שאני רואה אותו אני מקבל דיארי, אני יכול להגיד. פנטסטי, זה בחור אמיץ, אני יכול להגיד לכם, הוא גם היחיד שאומר את האמת, הוא אמר, אני לא הקצאתי את השיטה, אני רק שכללתי אותה. לכן, ככה הוא אמר. אז יש לנו טוב, יש לנו אבו חולרה, אבו חצרה. כולם יש לנו. פלדבן, אתם מכירים את פלדבן? תוסדר מתחת חזיר, יש נוידן, כזו איתן. יש לו עיניים כמו חזיר לרבי הזה, זה דבר פנטסטי. הוא כל כך חלק, שאפילו הירם תמיד מתגלש ככה. לא, אבל יש לנו שפיר, אבל יש לנו... כולם יש לנו... מי יודע?
אני אוהב את הרבנים האלה, הם פקרים, הם פקרים. היום אפשר לדבר, פעם לא יכולנו לומר, למשל, פעם היינו אומרים בורדל זה היה דבר גרוע מאוד. היום אפשר להגיד בורדל, כי הילדים שלנו כבר מדברים על קובעון. קובעון. מי פעם אמר פרזרבטיב זה היה דבר היום ורואה, היום זה הילדים, מה זה פשוט, פשוט. הכל אפשר לומר. אה, אני אומר לכם, הכל השתחרר כל כך. אז פעם ראו בתל אביב, יש דבר כזה בנהריה, עדיין עוד, לא, יש, אבל לא רשמי. יש. בורדל, רציתי להגיד. בורדל. אתם יודעים, בורדל זה אפשר להגיד בכל מיני שפות, כן? ברוסית קוראים לזה קורבטוריו. אני לומד רוסית, אני יורד איתם עכשיו. כן, גם בעברית יש שם יפה, זונטוריום, אותו דבר. גם אלה רצו עכשיו ללכת, רצו ללכת למפלגה, אתם יודעים, גם הם רצו להקים מפלגה. שמעתם, כן? אלה שם בתל ברוך. אתם יודעים איך שהם רצו לקרוא למפלגה? ברוך הנכנס. איזה עוד היה למפלגה? נו, אתם יודעים, כולם, לא להגיד גברת, באמת, דווקא אל תגיד דבר כזה. כן, כולם התארגנו וכולם רצו, ואתם רואים, הנה, יש לנו עכשיו את המפלגה הפנטסטית הנהדרת שאנחנו מקווים שיהיה עכשיו טוב, עכשיו יהיה טוב, עבודה, רבו אותם, נכון? רבו אותם. העם שוב יתחיל לעבוד, זה פנטסטי. אתם יודעים איך שצועקים אלה שלא עובדים, כן? לחם, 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 ככה הם אומרים, ואלה גם כן אומרים ככה. הם אומרים, לחם ועבודה, לחם ועבודה. ושלנו צועקים, לחם וחניה, לחם וחניה. זה בלגן גדול מאוד, כן. אך אם אנחנו נזכים ככה כאשר היה נפלא, היה נהדר, ומה אני יכול לספר לכם, אני הייתי רוצה לתת עצה, לא חשוב מי שזה. מי אומר שאין לנו ממשלת ליכוד לאומי? מי אומר לנו כזה? ברגע שהם מקבלים עוד 20% תוספת למשכורת, יש מקיר לקיר, כולם בדעה אחת. אני הייתי רוצה לפתוח, חוץ מהשיר שאני פתחתי פה, עם שיר אחד שיש לו סיפור. אני באתי יום אחד מחוץ לארץ ושמעתי שם שיר, והבאתי אותו הביתה. הרצתי לאורי סלע ואמרתי, אורי, תרגם. ותרגמתי לו מילה במילה מגרמנית או מאוסטרית את התוכן של השיר, והוא מפריע לי בחייך, מי יקשיב לך? מי יקשיב לך? תגיד לי, מי יקשיב? אמרתי, אורי, אני רוצה לשיר. וכל זה מה שאני מספר לכם, זה קרה בדיוק לפני פרוץ מלחמת ששת הימים. אותה מלחמה נפלאה שכל העם קיבל כדור בראש. אין מה לעשות. והוא תרגם, ואני הייתי רוצה לשמוע לכם את השיר מכיוון שאין יותר אקטואליה מהשיר הזה. וזה מה שאנחנו רוצים לעשות, אבל אני יכול גם לספר לכם דברים אחרים אקטואליים. לספר לכם על בוש, זה אקטואלי בשבילנו. או על בייקר שהוא אמר fuck the Jews, זה מעניין. הוא כל כך התרגז אחרי מה שהוא עשה ומה שהוא אמר, כולם עשו לו את המוות, שהוא אמר, I have to find out why are those bloody Jews so very, very clever. למה היהודים כל כך, כל כך, כל כך פקרים, כל כך, זה פנטסטי, איך הם יודעים כל דבר? אז הוא רצה למצוא את הדבר הזה. והוא קרא לאיזה דוס, קרא לאיזה רבי, ואמר לו, רבי, I give you a lot of money, but tell me, what is the secret of the Jews? מה הסוד של היהודים? והדוס אמר לו, Mr. Baker, if you want to know something about us, you have to go to a Yidl and you have to ask him, Wo's Herzog? Wo's Herzog? נתן לו הרבה כסף, הביאו לו מהוליווד מהפר, והפכו אותו לדוס, עם שטרמל, עם פייס, עם כל הדברים האלה, הטיס אותו לניו יורק, ובלילה הוא הלך לרובע של היהודים, הוא ניגש לאיזה דוס ושאל אותו, וואס הרצך, והיידל אמר, פשש, רט נישט, בייקר איז דו. טוב, לא, עם המחיאות כפיים אתם יכולים להחליט, או כולם או אף אחד לא, ובזמן בבקשה, טוב? בוא יושב מיכל, מיכל שאנחנו עבדנו כל כך הרבה זמן ביחד, מתופף שלי, מיכל יופי שבאת. תודה רבה. כן, אבל רציתי להשמיע לכם את השיר הזה, בבקשה. שימו לב למילים.
אין רק אתמול פה, היה רק חול פה, היה הכל פה, מדבר לוהט, עולים הגיעו, גברים הזינו, סלעים הניעו, חצבו בעת, הכל חדש פה, גם כביש נחבש פה, כן כביש נחבש פה, על הרים יסות הניחו, עצים יצמיחו, שדות יפריחו, בנו ערים, חלום נרקם פה, כן גם חלמנו, בית הקמנו, אין עוד שממה, אם גם פיקפקנו, אם גם דאקנו, אך אדמתנו נתנה פריה, חיים טובים פה, אז מה רבים פה, על מה רבים פה, בדם לוהט, כולנו יחד רוצים לקחת מהקלחת מבלי לתת. חיים טובים פה ומתעשרים פה ולא זוכרים פה שמאוחר. אתמול הצלחנו לזכור, הבטחנו, אבל שכחנו את המחר. יהיה הכל פה כמו אתמול פה, יהיה הכל פה מדבר לוהט, אם לא נזכור, אם לא נשמור, אם לא נאור בעוד מועד, אם לא נשמור, אם לא נזכור, אם לא נאור בעוד מועד. כן, נו טוב, אנחנו נראה, עוד מעט אנחנו נראה, עוד מעט אנחנו נראה, אנחנו נתחיל לעבוד ויתחילו כאן, כן, עבודה יהיה והכל יהיה ומה פנטסטי. זה עם עובד, עם עובד, גם הסתדרו, אתם תחזרו עכשיו למוד, חביבי, הסתדרו, אתה יושב פשוט מאוד נוח לי, לא נוח לך. אתם יודעים, עכשיו ההסתדרות, שם בפרוזדורים הגדולים, שם שמו עכשיו רמזורים, ירוק, אדום. אתם יודעים את זה, צהוב, כן? אתם יודעים למה, כן? שאלה שמאחרים לעבודה לא יתקלו באלה שהולכים מוקדם הביתה. עובדים, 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 איזה עם עובד פנטסטי. אני ראיתי מקרה כזה במשרד העבודה, אלה שמחוסרי העבודה שמחפשים עבודה, באו לבחור אחד, אמרו, בואנה, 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 יש לנו עבודה בשבילך. אומר, אבל מה יש לך? יש כאן 200 איש, דווקא אותי מצאת. איך שעובדים, איך שעובדים, פנטסטי. זה עם מיוחד. פעם הלכו אפילו לאיזה בית סוהר לעשות איזה אינטביו עם אחת החברה האלה שכל כך אוהבים עד שהם נכנסים. שאל אותו, איך אתה מרגיש פה? הוא אמר, טוב מאוד. הוא אומר, תגידי, המשפחה באה לבקר אותך? הוא אומר, למה? הם שאלו, מה זאת אומרת למה? בשביל מה לבקר? הוא אמר, מה זאת אומרת? לא באים לבקר אותך? הוא אומר, אין צורך, כולם פה. עובדים, עובדים. מה שאנחנו המצאנו עכשיו, עכשיו המצאנו משהו חדש מאוד, כחול לבן, דאודורנט, דאודורנט לאלה שלא אוהבים לעבוד עם ריח של זיעה. עם יבות, עם יבות.
טוב, אנחנו עוד נדבר, אבל אני חושב שאי אפשר בכלל, אי אפשר לדבר ואי אפשר לעשות ערב כזה ואי אפשר לשיר, ואני רוצה לשיר איתכם הערב. אתם יודעים, יש לי המון הזמנות, פרדי, בוא תזכיר לנו עוד פעם את השיר הזה ועוד פעם תעשה את המחרוסת הזאת. אנחנו רוצים לזכר שהיינו צעירים. אני אזכיר לכם שאתם הייתם צעירים. איך אני? איך אני? לא, הקליפה בסדר, הקליפה בסדר, אין מה לדבר, כן? משומש, אבל במצב לא רע, לגמרי לא רע. אני גם עוד פוטנטי. מה ה? כן, גבר, אי אפשר לסמוך על זה, אבל זה, נו, אתה, זה, כן, אנחנו עוד נדבר, אבל אפשר בכלל לשיר, וערב כזה לפתוח, וערב להתחיל כזה בלי שיר של נעמי שמר, זה בלתי אפשרי. בוא, הייתי רוצה שאתם תשמעו את הגרסה שלי, כי אני באופן פרינציפיוני לא שר מה ששרים אחרים. יורם הוא יורם, ישיר את שלו, ופרדי ישיר תמיד איזה מין פרודיה או משהו. לקחתי שיר נפלא של נעמי שמר, והייתי רוצה לבצע את זה יחד איתכם. שימו לב. אין כבר צרוק, אגרף העוקץ, אל תיתן לי אקו, אני לא אוהב אקו. אין מתוק, אגרף המר, בארצנו לא עלינו, הצרוק כמעט נגמר. יש אצלנו גואליציה, היזהר והישמר. יש אפילו אופוזיציה, לא טובה יותר מכל אלה. מכל אלה שמור אותי אלי הטוב. אין כבר צחוק אברהם העוקץ, לא רואים כבר את הסוף. אנא שמור אותי מאלה יפי נפש עדינים, חסינות ועוד קדנציה וכיסא הם מחפשים. אני לא שומע אתכם. מבשרים שרים אצלנו, אין עוד כסף במשמשים. דוגמה, הדלפות ורב פטפטת, בלי צורה ובלי נימוס, ועומדים בראש הגנרלים בדימוס. מכל אלה, אבל כולם, מכל אלה שמור אותי אלי הטוב. אין כבר צחוק אחרי העוקץ, כמה מר יהיה הסוף. אנשציה כן כיסא הם מחפשים. עיתונות יש בארצנו שכמוה לא הייתה, שאפילו מספרת מה שלא היה. ילדים רואים בכנסת צעקות פולחות אוויר, ורואים זאת גם אויבינו בשידור ישיר. מכל אלה, מכל אלה שמור אותי אלי הטוב. אין כבר צחוק, אין כבר צחוק אחריו העוקץ, כמה מר יהיה הסוף, כמה מר יהיה הסוף. אננה הקור נעבוע, כל עוד יש בלב תקווה, ואזי לחיות נשובה אל הארץ הטובה. כמו שאמרתי כבר שלוש פעמים, יהיה טוב. עכשיו יש גם שינויים בכנסת, יש דבר פנטסטי, אתם יודעים, מהעולם הגדול עכשיו הם עושים משהו אחר. הנאומים יהיו עכשיו במזנון. כן, ומהעולם הגדול יצאו קניון לחברי הכנסת. כן,
אתם יודעים למה הכנסת עגולה, אתם יודעים, כן? ראיתם פעם קרקס מרובע? לא, לא חשוב, לא חשוב. בלגן, בלגן היה, אבל עכשיו אנחנו מחפשים את הסדר הזה, זה פנטסטי, פנטסטי. אני אומר לכם, איזה בלגן בארץ שלנו. אני רואה את זה תמיד שאני נוסע לתל אביב, ואני אוהב לנסוע לתל אביב. אבל בואו נאמר את האמת, שבאים מהפרובינציה, אנחנו אוהבים את העיירה שלנו, אבל תל אביב זה משהו אחר. פנטסטי. נסעתי עם האוטו, זה כבר התחיל בתחנת הדלק. איזה בלגן. נכנסתי, אמרתי לו, תמלא, אני הולך לקנות סיגריות. חזרתי, שאלתי כמה נכנס, הוא אמר 420 ליטר. שאלתי למה, הוא אומר, לא נכנס יותר, החלון הקדמי היה פתוח. פנטסטי, ואז באים לתל אביב. איזה בלגן בתל אביב, איזו עיר זו. אני אומר לכם, זה פנטסטי. אין איפה לחנות, גם פה לא, אבל שם זה קטסטרופה, ואז עושים, אתם יודעים, דיזנגוף גורדון פרישמן, דיזנגוף גורדון פרישמן, אין איפה לחנות, דיזנגוף גורדון פרישמן, אפשר להיפוצץ, מה עושה יקה? אני הרי גם עמוד יקה, אין מה לעשות. ניגש לשוטר, יש לנו גם אנשים מאוד מאוד נחמדים במשטרה, שאלתי, תסלח לי בבקשה, מותר לי כאן לחנות, הוא צעק, לא! אמרתי, למה אתה צועק? כולם כאן חונים, הוא אמר, אלה לא שאלו. יש אולי כאן מישהו מהמשטרה? יש? אז אני לא אספר. אבל כאן היה מקרה כזה בחורף, החורף היה כל כך חריף, אני אומר לכם, בנהריה, אתם יודעים, אצלנו עוד נוסעים על אופניים, ונושא מכתבים נסע על אופניים, וחלק היה, ופלופצ' והוא התגלץ', ושני שקי דואר, הכל התפזר בבוץ, בבלוטה,